הוא הראש שלהם. אז מה? אוקיי, אז קצת... לא, מפגר, לא יודע, גם מצחיקים. וואי, בוא! אבא די, אלישה, רגע, האחים שלך הרגו אותי, באמת. תבואו מהר כבר. אלישה, מה שלומך? אבל, באמת. מה, אני מתחיל? כן. טוב, אלישה, תשמע. בזכות של חברים שלך שהתקשרו אתמול באליה לעשות דבר כזה, אם אליה לא היה פה, לא היינו עכשיו לדבר איתך. גם זכות של אליה, באמת, תודה רבה. מה שלומך? עכשיו, אני רוצה להגיד לך, מה נוסעים קודם? תחשב לי מה אתה רוצה להגיד. וואי, אלישה, תעזוב אותה. אליה, אלישה, באמת. וואי, אני רשמתי פה. קודם כל, מזל טוב ליום הולדת שלך, באמת. עד 120, אתה בן אדם שאני יכול לסמוך עליו מפה עד הודעה חדשה. מזל טוב, ומזל טוב לחברה שלך, שיש להם נכס כמוך. מה? אמרתי את האמת. עליי, תעזוב. אני, באמת, אני שמח שאוהבים אותך, כל החבר'ה שלך. זה מגיע לך קודם כל שאוהבים אותך. אני יודע רק בזכות דבר אחד, שאתה אוהב גם את כולם. אתה בן אדם מאוד נבון, אתה אוהב את כולם. כי אתה גם אוהב את כולם. אני זוכר, הנציצות הראשונות שלך בעין של שמאל שלך, עשה את השאלות ויעשה עוד יותר. אתה חסר לנו אלישה. במיוחד חסר לי. למרות שיש לך שני אחים מפגרים פה, אחד אליה שמן ואחד אליור שכחן, אבל גם טוב איתם. אוהב אותך אלישה. וחברים שלך גם כן. כי אני יודע, לפעמים אוהבים אנשים שהם לא יודעים שאתה אוהב אותם, והם אוהבים אותך שאתה לא יודע מי אוהב אותך. אז חכם. אמרתי לך שני אחים מפגרים שלך, אבל טוב להם איתם באמת. תבוא מהר. אוהב אותך אלישה. אמא. אלישה ג'ון, בורבנת ברם, אישאללה. אחים שלך ביקשו ממני שאני אדבר איתך פרסית, בסדר? אז אלישה ג'ון, אישאללה כתב... מה שלומך? אישאללה כתב הולדת מובارک باشه 120 ساله بشی ایشالله که به سلامتی برگردی اینجا هممون دلمون برات تنگ شده خیلی دلمون میخواد زودتر بیای اینجا با سربلندی با افتخار دیگه چی میشم אתה יודע שאוהד עכשיו דוד, האח שלו נולד לו בת. נולדה. עכשיו אנחנו? כן, זהו, מתגעגעים אליך ומאוד מאוד אוהבים אותך וגאים בך. תחזור מהר בורבנת ברם. טוב, אלישה האח הגדול. קודם כל יש לך דרישת שלום חמה, אהבה גדולה. לאן יש הבדיחה שלי? דרישת שלום הבדיחה שלי, אלישה. מתן והילל אריאן פאנה. אמיר, מאשיה. פחקן, שכחנו? אלישה, תבוא מהר לשם. לא, עכשיו משהו רציני. תעזוב. פרקן עוד מעט יהיה רופא, עוד שנה יהיה רופא פרקן. מה עוד? אליה. זהו, ב5 חודשים הבאים שיהיו לך תעשה חיים, תעביר את הערכים שאתה באמת רוצה להעביר לכל העובדים שלך, הרבה כסף,
זהו, מתגעגעים אליך. אלישע? שוב פעם את מעיין ואת שני, שכל הכבוד להם על ההפתעה, הם יזמו את כל הדבר הזה. זהו. אלישע ג'ון, עוד יומיים בשעה טובה אני מסיימת את העבודה שלי. תשמח. גם את זה אתה מוריד? אלישע, יום שלישי שלם מסיים את העבודה ומתחילה... טוב, אלישע, שוב פעם אוהבים אותך המון, מתגעגעים, תחזור מהר. ביי. אבל אל תבוא ברגל, תבוא מהר אבל עם מטוס. ביי, זהו. ובבוקר יום ראשון מתעורר לחלום ובבוקר יום שישי